אותם אנשים שזקוקים לזה. אנחנו עושים את זה מתוך איזושהי תחושה של בהילות, של משהו שחייב לבוא לשולחן החג, כי אנחנו לא רוצים בכלל לחשוב שיהיה פה איזושהי משפחה שלא יהיה לחג כמו שצריך על השולחן. ולכן אנחנו מאוד מאוד לוקחים את זה ללב, נותנים את זה, ומקווים שגם המדינה תעשה את חלקה. אבי וקובי, תודה רבה לך. אם תהיתם למה קובי הוציא את הטלפון הנייד שלו באמצע האייטם. 563. 563. 563. איך מצאת הכוכבית בסוף? שוב איבדתי את הכוכבית. יש כוכבית קשה באייפון, אבל הוא יצליח, אנחנו נותנים דוגמה אישית. תודה רבה קובי. תודה רבה לכם. ועכשיו אנחנו מדברים על טיפים לערב וליל הסדר, ולאירוח בכלל אולי, כי מסתבר שיש שם הרבה רגישויות כשאנחנו הולכים להתארח לערב ליל הסדר. שלום, כן. תמי לנצות לייבוביץ'. אני חושבת שאת אולי המומחית מספר אחד היום בארץ לענייני נימוסים והליכות. בעבודתייך. יאללה, נמסי אותנו. אנחנו הולכים, אני מתארח אצל הדודה והדוד, מה אני מביא לארוחת החג הזו. איזה מתנה? כן, איזו מתנה. קודם כל, אנחנו יושבים פה, דיברתם על דבר כל כך גדול, שאי אפשר לא להתייחס. רב גרוסמן, רק שומעים את השם, אז נמוגים. כמה יפה לתרום כמתנה, תחשבו על זה. כמה יפה להגיד שתרמתי במקום להביא משהו, להתחבר לחבר'ה. עלית על משהו. תקשיבי, אם אני הייתי מארחת ומישהו היה בא ואומר, תרמתי בשמי 50-100 שקל לאיזשהו ארגון, הייתי מאושרת באדם. אני חושבת שזה מקסים, משום שהרבה פעמים אנשים שואלים, מה נקנה להם? יש להם הכל, לא צריך, ומתנה היא לא לצאת מידי חובה. אז פה זה גם לעשות משהו לנשמה, ומתנה זה מחווה אנושי. ואני חושבת ככה, לא חשבתי לדבר על זה קודם, אבל תוך כדי אני מצטערת. אני חושבת שזה ממש מקסים. וכן, אני חושבת שזה גם כן, נתחיל מזה ונלך הלאה. מה עוד אפשר? קודם כל, שאנחנו באים, אני יודעת שמתנה, כמו שאמרתי, זה מחווה אנושי, שזה לא חשבונאות, ולא מה אתם הבאתם לי, מה אני אביא. זה משהו מאוד קטן, משהו משפחתי, משהו מתקלה, גם לא משהו שאני אתעקע בבית עם איזשהו לי גדול. אנחנו בדרך כלל מביאים איזה כלי הגשה? נר יפה. כלי הגשה אין לי בעיה, כי חג הפסח זה חג המתנות, חג הכלים החדשים, כשר, זה חשוב. אבל למשל, אני, שהזמינו אותי, שאלתי מה אני יכולה להביא. כי לא מביאים שום דבר מזון, לא יין ולא עוגה, סלט, הרי מתחלקים בתפריט. אלה לא תאום הראש. ולכן, אם לי אמרו את עושה את העוגת פסח הטובה שלך, אני כלי יפה מאוד. כשאני קונה את הכלי, אני דואגת לקחת גם את הצלופן איתי ושלא יעטפו לי. אני מניעופה את העוגה, אני מניחה אותה על הכלי החדש, אני עוטפת יפה. כל מתנה, הדבר הכי חשוב שיהיה לה, זה ברכה. ברכה כתובה בכתב יד, חם, נעים. ושאני באה עם זה, זו מתנה, וזו מתנה משפחתית. זאת אומרת, הבאת את העוגה וגם את הכלי שעליה. וגם את הכלי. אני מודה, אני מאוד מאוד אוהבת יין, ואני אוהבת לתת מתנות דברים שהיה גם בלי כיף לקבל. אבל אם אני מביאה בקבוק יין טוב ואיכותי, תמיד יש את הספק, מה אני אעשה אם עכשיו הם יפתחו את זה בחג, זה יספיק רק לארבעה אנשים ולא לכל הסדר. הנימוס הוא פשוט, הוא היגיון שכל ישר, כמו שאני רואה את זה. זאת אומרת, יין, הנוהג הוא, קיבלתי בקבוק יין, חובתי לפתוח כמארחת. אוקיי. זאת אומרת, להביא יין טוב, אבל בפסח, שיין זה חשוב שהוא יהיה כשר ונכון, והיינות הישראלים זה הזמן של החגיגה שלהם, אני אביא, וכמובן זה לשולחן, אז תיאמתי מראש, אני מביאה את היין. כמה בקבוקים להביא, okay. וזו המתנה. ואז אני, מה, אני יכולה להביא שלושה בקבוקים לשולחן, ונוכל להביא את האחד האיכותי שישאר למערכים? לא. זה... וכשאני מביאה את האיכותי, אני עוטפת אותו עוד פעם עם ברכה, וכשאני מגישה אני אומרת, זה, בשביל... זה לא לשולחן. אוקיי. Okay. אין בעיה, אז אני מוס לדבר לומר על זה. זה. פנטסטי, יוצא מן הכלל. אני חייב לדבר על עוד משהו חשוב בחג הפסח הזה. אצלנו במשפחה 38 אנשים סביב השולחן סדר אחד. אין לאף אחד בעולם מספיק כלים בסרוויס לארח כל כך הרבה אנשים. האם אפשר לארח עם כלים, סליחה, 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 חד פעמי. סליחה. אמרתם קודם שאתם פולנים. כן, זה השתנה. אם היית שואל אותי עד לפני כמה שנים, הייתי אומרת, חס וחלילה. יש את השירות של צלחות שמביאים, סכום, הכל, גם בכבודו מונח, מעולה, אבל היום
יש כלים יוצאים מן הכלל, סטים נהדרים, כוסות, אמנם כוס בפלסטיק, קשה לשתות יין, אבל בקושיות הכל מתאים, עם כסף, עם דברים, אבל הבעיה שזה מאוד יקר. זה מאוד יקר, וזה איש. לא כל כך ידידותי לסביבה, הסיפור יש הזה. יש דברים מאוד יפים. ואלה שכן ידידותיים לסביבה, הם מאוד יקרים, כבר הכי זול. כי הם גם... זה יצא יותר זול לזכור, יש אנשים שכאילו שמביאים לך את הכלים בארגזים, אתה אגב בסוף הארוחה מחזיר את זה לארגזים, ושולח להם את זה מלוכלך, זה יותר זול מכלים חד פעמים. נכון, אבל מה לעשות, היום הכלים החד פעמים, הרבה מאוד משתמשים בהם, יש יופי של דברים, לא אלה שאנחנו רגילים של הימי הולדת ילדים, שקופים האלה, הפשוטים, זה נראה מושקע, שולחן יכול לראות. אני לא אעשה עם, אני אוהבת את הכלים כלים, אבל בהחלט... אני באמת לבי נשבר כשאני רואה את כל הכמות כלים הזאת הולכת לפח אחר כך. אבל מה שחשוב מסביב לשולחן של 38 איש, זה מי יושב ליד מי. אז באמת בכמה מילים אנחנו קובעים... למה יש מקומות קרועים במשפחה? סליחה, מי מישהו יישב לי בכיסא? לא, זה רק של... לא, שני מימין בין אבא לדוד שלי. אוקיי, אז יש נוהג שאנחנו נוסיף לשולחן, המארחת יש לה תפקיד הכי קשה, והיא צריכה כמו מנצח על תזמורת, להכין שיהיה גם נעים סביב השולחן, ושישבו ולא הדודה שלא מדברת עם, ולכן אחד הדברים היפים להכין... תגי שם יפים כאלה או עלי שם קטנים, להניח, ואני חושבת, ההורים עם הילד הקטן באמצע, כי בכל אופן קוראים אגדה נחמד, החבר'ה הצעירים שלא תמיד יש להם את הסבלנות, בסוף השולחן, כל החבר'ה, הזדמנות נהדרת להכיר את הבני דודים שלא ראינו, את החברים וכולי, זאת אומרת, זה... כן, אפשר. מחשבה מראש, הכל עובד. אני חייבת ככה, חייבים לצאת לפרסומות, אבל ממש בקצרה, המארחת, היא באה לערב של... או המארח. או המארח. הם באים, הם באים, הרגת אותי עכשיו, הם באים לערב של עבודה, ועבודה לא פשוטה, של ניקיון, הגשה וכו'. מה ללבוש? נוח. איזה זה לא צפוי. נוח. אבל לא הטרנינג ולא הקרוקס. לבוש יפה. ניתן לאורחים לככב, לא יותר מדי, אבל בהחלט מכובד. מכובד, אה? מכובד. זה אני לא בבית, ואני העוזרת שמשרתת את התאר. כבר הכנתי את הגלביה. אפשר להביא למתנה סינר יפה. תמי, תודה רבה, אנחנו נזמין אותך שוב, אנחנו מאוד מאוד שמחים לדבר איתך, ואנחנו גם, יש לי הרגשה, צריכים איזה עזרה בלקונה הזאת שיש לנו עם בניין הנימוסים והליכות. שמח לפי, שיהיה חג שמח. אנחנו נצטרך פרסומות קצר צרה ומיד חוזרים. חג שמח. חג שמח. אני רוצה לשאול אותו למה הוא נטש אותך. כן? אבודים, הערב. חבל. איך בקבוקים ריקים הופכים לפריטי אופנה מדהימים. קוקה קולה ריסייקלד קולקשן. בקרוב, כשאנחנו ממחזרים, אנחנו מחזירים אהבה לסביבה. פרטים באתר. את החג הזה כולנו עושים בניופארם. עד 70% הנחה על פסמים מובילים שבמבצע. כן, עד 70% הנחה. חג שמח, מניופארם. קולקציית אביב קיץ עכשיו בג'אמפ. קונים ב-300 שקלים, משלמים רק 200 שקלים. ג'אמפ. 9 חודשים חשבת, איך הוא יצא? עכשיו את יכולה להוציא אותו בג'ינס. לראשונה בישראל, שילב מציגה את ג'ינסי. בגדי ג'ינס רכים ונעימים כל כך, שאפשר ללבוש כבר מהיום הראשון. שילב, עושים הורים מאושרים. מר יצחקו. יצחקו, כן. בדיוק אני מטפל בהלוואה שלך. הלוואה הוא רוצה. עכשיו בלוטו 20 מיליון שקלים ובדה בלוטו 40 מיליון שקלים. תנו למספרים לסדר לכם את החיים. הפסח
פסח הזה כולו לבן. לכבוד החג, תמי 4 פרימו במהדורה מיוחדת בצבע לבן חגיגי. הזדרזו להזמין, המלאי מוגבל. ההתקנה לפני החג. חייגו כוכבית 6944. חג שמח. בזכות סלון פולידקס, גרנית פורצלן, לא רק שהרצפה לא עקומה, היא מבריקה. סלון פולידקס, גרנית פורצלן, המותאם במיוחד לניקוי מרצפות גרנית פורצלן וקרמיקה. מה הבעיה? קחו סלון. אהבה ממבט ראשון. מצעים מעוצבים של פריד. מצעים יפים יפים. מ-148 שקלים. פריד. מצעים לשינה טובה. חומוס עם טחינה. הרבה טחינה. חומוס עם הרבה טחינה, אה? כן, סדרה חדשה מאחלה. חומוס עשיר בהרבה טחינה. לאכול טוב, לאכול אחלה. שטראוס. אצלי במטבח אני משתמשת רק בסנו נירוסטה, לניקוי ולהברקה של משטחי נירוסטה. גם מנקה, גם מבריא. ואפילו משאיר למשטח הנירוסטה שכבת מגן. אז תגידו לקטמים, אסטה נירוסטה בייבי. מה הבעיה? קחו סנו. וואו, מבצע מהמם לחג בתכשיטי צבן במשביר לצרכן. קנו תכשיטים שבמבצע ב-2,500 שקלים ומעלה וקבלו בוסן יוקרתי מתנה. תכשיטי צבן במשביר לצרכן. לכבוד פסח, תמי 4 במהדורה חגיגית. חייגו כוכבית 6944. ההתקנה לפני החג. קוראים לך גלי? אולי תהי הגלי של גלי. לפרטים חפשי אותנו בפייסבוק. כדאי לי גלי, רשת הנעליים של ישראל. כל השינויים מתחילים כאן, בראש שלנו, קודם כל. מודעות למצבנו, חשיבה חיובית, להבין שבשביל לשנות דברים צריך עבודה מאומצת. זה הזמן לשינוי. סרסו את המילה אימון למספר 4,000, וטיפ אישי ויומי בדרך למכשיר הנייד שלכם, ממני אליכם. עזוב אותי, רד ממני, רד. מה עכשיו? חבל. משפחה חורגת, ראשון. התוכנית משודרת בחסות הכשרה, חברה לביטוח, ביטוח בעולם פתוח. סופרגארד, צבע אקרילי לקירות בלי ריח לוואי. יעקובי, כל מוצר בול.